לתת פה שישה ושם שישה. היה אפשר עוד לתת שישה או שמונה. ברלין שוקולד תפוז? אין שוקולד. יש פה גנה שוקולד תפוז? שוקולד חלב המריר ביחד? בטח איזשהו אינסרט בפנים שהוא קראנצ'י, עם פייטי פלוטים יחד עם פרלינים, שוקולד לבן, מעניין אם הפרליני פה עם סוכר או לא סוכר. יש לנו גם שוקולד לבן שהוא מתוק וגם כל הזמן של הגנה שהוא... יפה מאוד. מה את אומרת? קצת הבא מטעמים, אבל ידידה שמצוין, טעם נהדר. גם התחתית, אימא. אני חושבת את זה כשל הפרלין. אני חושב שגם הפרלין עצמו נשאר מבריק. נכון. יש פה איזה טאץ'. יש פה גם משחק של המזהב. בסך הכל כפרלין, כפרלין, הוא די גדול. זה כפרלין. אבל בסך הכל, החוץ של כל הכוח, אנחנו פה גם שילוב של נתנים בכל זאת בתוך הפרלין, מלבד הקריסטלי שוקולד והפרלין. בהיקף לוטין למטה, מעניין. עכשיו תעשה את עצמך.